בחורה ערומה, יש לך מגע? יש עוד. זה סרטון ליוטיוב. את מסודרת? צילמתי אותך. את מסודרת. יפה כמו את, מי? בואי נצלם אותך. לימור, תעשי שלום. תפתחו ביוטיוב, יום הולדת של הגר, תראו אתכם. זה הורדתי את האפליקציה הזאת. לא, מה הורדתי אפליקציה? זה הורדתי. כל מדינת ישראל רואה אותך. כל העולם. נועם. אלינור, עופר. תודה רבה. אתה לא יודע כמה שאני רוצה.